ערב טוב עם ישראל היקר, מה שלומכם? האולפן הפתוח, תוכנית ראשונה לשבוע חדש. כנראה בעידן ביידן, אנחנו נדבר כאן על הכל, שפטל שמה איתנו עוד מעט, אבל לפני זה משהו קטן כזה. ראיתם את ליאת בן ארי? היא לא תתמודד על תפקיד פרקליט המדינה. היא לא תתמודד. למה? עזבו את הפרשנים, למה? נגיד לכם למה. היא לא תתמודד על התפקיד בדיוק כמו שמנדלבליט לא יהיה שופט עליון. כשמרמים, כשגונבים את המערכת, את החוק, כשעושים עבירות בנייה, כשמסתירים הקלטות, ברף הפלילי, לא יכולים להיות בתפקידים האלה. פעם אצל מנדלבליט, אדון מנדלבליט, לא ידעו החבר'ה שם בוועדת האיתור מה אמרת בתוך הקלטות, הם לא שמעו, לא היה להם את החומר שיש לנו. העבירו אותך, חליק, מה יכול להיות? היום יודעים, לא תהיה שופט אדון מנדלבליט. זה שאתה שולח אנשים, יושב לחברי כנסת על הראש, בקטנה, שופט לא תהיה. ואת ליאת בן ארי, איזה סיפורים את מספרת לנו? יש לך עבירות בנייה, אמא של העבירות בנייה, במושב חירות, בבית שלך. 16 שנה העבירות האלה מבוצעות ואף אחד לא עושה כלום. וגם אחרי שחשפנו אותם, לא הלך ככה עם איזה תוריה להרוס ולשבור. למה? כי אתם עושים מה בא לכם. אבל כשזה מגיע לוועדת האיתור, שם יודעים שרק לפני כמה ימים נחקרת. וואו, ליאת בן ארי נחקרה. אם זה היה נתניהו, מכוניות היו עומדים על השער בבלפור, אני מזכיר לכם מה הם עושים תמיד. מצלמים את המשטרה, איך היא נוסעת, זה בא מפה, זה משם, כתב אחד עומד ביחה, בכל מקום, העיקר לדבר על זה, וכותבים, 8 שעות של חקירה, 4 שעות של חקירה, פה, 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 פה. אבל ליד בן ארי, לא קרה כלום, כולה שעתיים וקצת היא נחקרה. המשנה נחקרה. שעתיים וחצי. זה זעזוע בכל מדינה נורמלית, אבל כאן בישראל זה שומר על זה, זה שומר על זה, אבל מה? יש אותנו, אנחנו מספרים, אנחנו מדווחים, אנחנו נכנסים, לא יעזור כלום. יש כאלה הורסים קורות בבית, אנחנו הורסים את קורות המערכת בקטע הזה שאנחנו מספרים מה קורה. לא מחפשים אף אחד, אנחנו פשוט מחפשים את האמת, ווואלה, מוצאים אותה מתחת לקורות היסוד. הכל אנחנו מוצאים, נמשיך לחפור, נמשיך לספר, ואתם תמשיכו שם במערכת המשפטית לפספס את התפקידים שחלמתם עליהם. למה? כי אתם לא ישרים. פשוט כך, צריך לומר את האמת, לא לפחד לומר את האמת. ואם אתם רוצים לחקור אותי, רק בקשה אחת בזבולון, ליד קירת אתא, כי אין לי כוח סול תל אביב. לא, שיחקרו אותך בתל אביב, בגלל שלעורך דין שלך לענייני מעצרים, לא לענייני משפטים גדולים. אין כוח לנסוע לקריית אתא. רגע, הקלטה מחדש. תל אביב. תודה רבה. אפשר גם ירושלים. אל תדאג, אני אכניס לך קנטינה. 3-3 יושבת בלוד, לא בתל אביב. אז לוד, ערה בלוד, אחלה עיר. יש לי שם חברים טובים. אני אכניס לך. יש שם גם... למרות שזה כללי לשכת עורכי הדין אוסרים על כך, אני גם אכניס לך קנטינה. קנטינה. יש כלל של לשכת עורכי הדין שאסור לעורך דין להכניס קנטינה ולהרוס. אז תראה דיון אצל מנדלבליט, האם מותר להביא קנטינה לבועז. תזמין כבר, תזמין, מנדלבליט מתחנן, תזמין, נעשה פליי, שכולה כל התחנה תשמע. רגע, איפה היא נחקרה לפני יומיים? בראש העין, את החקירה, על עבירות הבנייה. דרך אגב. בין מן הסתם עשו שם איזה, אני מאמין, אבל לא יודע, כן. הדובר שלו, גליקמן, כבר אמר לפני חצי שנה שיזמינו אותך לחקירה, אתה זוכר? בסדר, אולי הוא טעה בתאריכים, אני יודע. אלא לאומיאדה. תשמע, כשגליקמן... כן, הוא זמן לחקירה. כשגליקמן מדבר בשמו של מנדלבליט, אז בדרך כלל הוא יודע מה הוא אומר, כי הוא מדבר ישר מפיו של מנדלבליט. לא, אבל זאת הייתה... זה היה מסר כנראה של הזרה. בוא, אז נו, תיזהר. אל תדבר על הקלטות, אל תדבר על זה, אל... מרוב חומר... אתם לא רואים את הקצה, אתם לא מבינים עוד כמה חומרים יש עוד בקנה, הכל אנחנו נוציא החוצה. רגע, אם כבר ששמעת שהוגש כתב אישום, מדהים, נגד שלמה חבשוש, תושב ירושלים. כן, בן 70. בן 70, כן. הוא כתב, הוא טוען... חבשוש, כן, זה תימני, חבשוש. חבשוש, תימני גדול. הוא טוען שהוא כתב ליורם, שים לב, בבקשה, זה גם מקובל לחשוב, זה הגיוני, בבקשה התכבד והוכח את חפותך בבית משפט. ככה הוא כתב למנדלבליט. לך אין מכשיר טלפון נייד, יש משלים מילים אוטומטיים, מתקן מילים. אז במקום התכבד, הוא כתב לו משהו שבכלל לא היגיון בתחביר.
זה נקרא כמו בבקשה התאבד והוכח את חפותך בבית משפט. איך בן אדם יכול להתאבד ואחרי זה להוכיח את חפותו בבית משפט? הרי ברור לחלוטין שהוא התכוון להתכבד וזה נדרס לו, וגם התאבד זה המלצה ולא איום. הוגש כתב אישום בבית משפט השלום בירושלים. כן, היום פורסם. אגב, מנדלבליט לא התכוון אליו ישירות, אלא להזהיר את כולם. אליי לא כותבים. מנדלבליט לא היה חלק מהחקירה. לא, תקשיב, יורם, זה כמו שבשבוע שעבר, כן, כשהחליטו שמנדלבליט באיזה תלונה אמר, אני לא הייתי מעורב בזה. בטח בחקירה של זוהר, של מיקי זוהר. בחקירה של מיקי זוהר. ואז אמרתי את המשפט הבא בפייסבוק, בספר הפנים. כתבתי רשומה כזאת. הם באמת חושבים שהם הציבור הנאור, ושאנחנו המטומטמים. לא, זה משהו אחר. כן. הם באמת חושבים שיש עדיין אנשים במדינה שמאמינים ולו למילה אחת שיוצאת מהפה שלהם. נכון, אבל זה מהמקלדת. מה שאמרתי. עכשיו אני רוצה להגיד לך שוב, תראה, הגשת כתב האישום נגד חפשוש הזה, היא אך תאום להפקרות של זימון הגברת הדתייה תוך כפייה של חילול שבת. עורכת דין. עורכת דין. כן. ביג, וזה אי אפשר לחקור עורכת בלי דין. בלי אישור של היועמ"ש. ברור. זה אותו הדבר. מי שמזמן עורכת דין דתייה בשבת להיחקר על זה שהיא אמרה פרשת משפטים בושה, זה אדם שבכל מדינה נורמלית, אם הוא היה היועץ המשפטי לממשלה, במוצאי שבת הוא כבר לא היה. איך אומרים, היה מקבל ביתה בישבן ביידיש? סליחה? איך אומרים, היה מקבל ביתה בישבן ביידיש? הקיקין תוכס. כן, לא, צריך להגיד, מה קרה? מה קרה? הקיקין תוכס. בכל מדינה נורמלית, אתה יודע מה? גם במדינות הכי, זה לא יכול לעבור מה שקורה כאן. מה שקורה כאן לא יכול לעבור. אגב, ואיך זה עובד? אלי וילנר, רגע, ראיתי פה איזה וילנר. אלי וילנר הנחמד. אלי, כן, שתיזהר שלא יקנטנו אותך, כאילו קנטינה, אתה יודע. שלא יקנטנו. לא ראיתי את זה וברח לי. אלי וילנר המומחה ללשון העברית, יש לו. נכון. הייתה לו פינה אצלי במשך שנים על גבי שנים, ואז יום אחד הוא טבע את 103, בגלל שבן כספית השווה אותו לנאצי בשידור חי. אוי, ואז יפסיד. ואז ערוץ 103 הנאור החליט להוריד את הפינה שלו, כי מי שמעיז לתבוע אותנו לא יהיה אצלנו. טוב, אחרים לא מעניינים אותנו, אנחנו מתעסקים בשלנו, לא גליקמנים, לא אחרים. אותנו מעניין ערוץ 20 ומעניין מה קורה, אבל בואו, אמריקה ורסנו, איך שאתה יודע, בגשש החיוור, זוכרים כן, את המערכון הזה? כן, כן. מה? יורם יתחיל. אתה לא כתב מוכזב. אני, לא, מה זה, תקשיב, אני... שוקל מילים. אני אגיד ככה, אני אשכנזי אז מותר לי. כשאני קורא ש-70% מיהודי ארצות הברית הצביעו לביידן, כשאני מבין שמה-30% האחרים, 90% או 80%, זה או דתיים חרדים או אחינו הישראלים מלוס אנג'לס ומיאמי, אני מבין שבעדת אשכנז על כל מעלותיה ותרומתה לעולם יש גם בעיה נוראית. אפרים קישון כתב אחרי אחת ההפגנות נגד בגין, או אחד אחרי האירועים, הוא כתב בזמנו, לא היו שם כמעט מזרחים בכיכר, הוא כתב, אנחנו האשכנזים עדה בעייתית, מאז ומתמיד. כן, ההונגרי אגב. מאז היה הונגרי, ודאי. מאז ומתמיד, וצריכים בכלל לחשוב שהיהודים... זה רפורמים שם, זה רפורמים, זה לא מעניין אותם. חלק גדול מהיהודים מארצות הברית, פשוט צריכים להבין שהיום, התנתקנו מהם, זה לא, אי אפשר בכוח. הם התנתקו מאיתנו, בסדר. זו הגדרה. אחד והשני, אתה מבין, דרך אגב, הם יגידו שהם תומכים בביידן כי טראמפ עשה נזק למדינת ישראל, הם יכולים לשקר את עצמם. בשתי דוגמאות אני אתן לך, אתה יכול להיות שמאלני מאוד, אבל כשטראמפ עושה סנקציות לאיראנים, שלאיראנים יש פצצת אטום, שאני אומר שלהם, לא, הסיכוי שיזרקו אותה עלינו הוא קלוש, אבל עדיין, שטראמפ עושה עליהם סנקציות, והם נגד, והם בעד החזרת הסכם הגרעין, שברור לחלוטין שהסנקציות של טראמפ טובות ממנו, נגיד הוא היה טוב, טובות ממנו, יש בזה בעיה, הם הוכיחו. קודם כל צריך להגיד ככה, ההכרזה של התקשורת האמריקאית על ביידן כנשיא הנבחר, אין לה שום תוקף רשמי ומשפטי. משום שזכותו המלאה של טראמפ,
אני לא מדבר כרגע על הסיכוי שלו, אבל זכותו המלאה של טראמפ לערער על תוצאות הבחירות, וכפי שאני מבין, הוא מתכוון לערער על תוצאות הבחירות ב6-7 מדינות. ורק לאחר שההליך המשפטי הזה יסתיים בדחיית רוב ככל העתירות שלו, רק אז ביידן, אם יישאר כמי שרוב הקולות במדינות ניתנו לו, רק אז הוא יהיה זכאי לתואר הנשיא הנבחר. אז הם עוד לא, רשמית הם לא יכולים להכריז, אבל מה עשית יורם? רגע, רגע, אבל לאחר שאמרתי את כל זאת, לי אין צל של ספק. מאחר וטראמפ, בנוסף לזה שהוא צריך לזכות בבחירות בקרוליינה הצפונית, הוא צריך שבתי המשפט ייקחו את התוצאות של הספירה בשלוש מדינות, שבהם לכאורה, לא לכאורה, בפועל, על פי הספירה, עזוב אם הספירה חוקית או לא, על פי הספירה הקיימת, ניצח ביידן, להפוך את התוצאה, לקחת את האלקטורים מביידן, להעביר אותם לטראמפ, וככה לעשות אותו נשיא. זה לא היה מאז תף קוף ממתת 1789, התאריך בו התקבלה החוקה האמריקאית לפני 233 שנים. במילים אחרות גם לא יקרה. ולכן זה גם לא יקרה. מה צריך לקרות כדי שבית המשפט כן יתערב לטובתו של טראמפ? תראה, למשל ניקח את פנסילבניה, וזה מדברים רק על פנסילבניה, שמספר המעטפות, מעטפות הדואר, שהגיעו לאחר 8 בערב שעון פנסילבניה, זאת אומרת שזה שעת סגירת הקלפיות, המספר שלהם גדול בהרבה, משמעותית, לפחות ב-50% ממספר הקולות בפנסילבניה לטובתו של ביידן, שזה עומד בערך על 30,000. כלומר, המינימום שטראמפ צריך להוכיח שיש 50,000 מעטפות דואר שהגיעו לפנסילבניה אחרי 8 בערב. ולקוות שהרוב שם המוחץ הוא גם מצבעות לביידן. בדיוק ככה. מה שזה, 50,000, אז אפילו 60 או 70. אני אומר, מה שזה סביר, מה שזה סביר, ואז זה מה שנותן לו את ההפרש, ואז ההפרש הזה בטל. עכשיו, זה אפילו טראמפ טוען שזה רק קרה בפנסילבניה. כלומר, בכל המדינות האחרות, שגם בהם הגיעו מעטפות מהדואר לאחר סגירת הקלפיות, אבל לא במספרים שיכולים לשנות את התוצאה. עכשיו רגע, יכול להיות למשל, יכול להיות שבמדינת ג'ורג'יה, שעל פי החוקה שלה, כאשר בין שני המתמודדים שזכו למרבית הקולות, יש הפרש של פחות מחצי אחוז, ויש הפרש של פחות מחצי אחוז בין טראמפ לבין ביידן, יש ספירה חוזרת. תמיד. יש, כן, תמיד. על פי החוקה של ג'ורג'יה. ספירה ובדיקה חוזרת. כן, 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 בוודאי. ספירה ובדיקה חוזרת. כן. עכשיו שוב, לכאורה, אין שום סיבה להאמין שהתוצאות של ספירה חוקית אחת, ואין שום טענה שם לספירה בלתי חוקית, יהיו שונות מאשר ספירה חוקית אחרת. עכשיו בוא ניקח את מדינת מישיגן. כן, בקיצור, כי צריכים לצאת להפסקה. נמשיך. במדינת מישיגן יש לביידן יתרון של למעלה מ-100,000 קולות על טראמפ. עכשיו, שם היה מקרה שבגלל טעות מחשב, בגלל טעות בתוכנה, 6,000 קולות שהיו בעד טראמפ עברו לביידן. זה 12,000 קולות, זה לא 6,000. אולי נמצא עוד כמה 12, כאלה. רגע, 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 רגע. עכשיו, נכון, לאור זה צריך לבדוק עוד 47 מחוזות, קאונטיז, שבהם משתמשים באותה תוכנה. אבל שוב, אולי זה קרה להפך גם. טוב, מה שבטוח שקרה, נמשיך עם זה אחר כך, אנחנו נצא רגע להפסקה קצרה, מיד נשוב, גם עם זה, גם עם ליברמן, גם עם בחירות, גם עם כל מה שכתבתם לנו כאן, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, רגע לפני שנחזור לארצות הברית, תרשו לי את נחתה ישראלית קצרה. תראו את הציוץ. בכיף. את הציוץ של אדון, אני חוזר פעמיים על המילה ציוץ, שאני לא אתאה עם שפטל ככה, שלא יגיד בטעות איזה בצייצן. איזה טוויט, איזה משהו כזה.
את הציוץ של אביגדור ליברמן, הצחיק אותי האמת, אפילו הגבתי לו שם, אבל סדצקי, בר סימנטו וגם זוגרוטו, כולם עזבו. מזכיר לי את המשפט, כך כותב אדון אביגדור ליברמן, עם כל הגבינות במקרר מסריחות, יש סיכוי שהבעיה במקרר. אני רוצה רגע לשאול את ליברמן. כן. אני בטוח ש... פרשת ישראל ביתנו. נכון, נכון. מי המקרר, מעניין. נכון. אני בטוח, דרך אגב, שהמשפט הזה ברוסית נשמע הרבה יותר טוב, בעברית איכשהו מאבד. דרך אגב, אם כל הגבינות במקרר מסריחות, זה אולי לא בעיה במקרר, זה אולי בעיה גם במי שקנה את... במשווק, מי שקנה, כן. משווק, פה ובשם, ובאמת הדבר הראשון שהזכיר לי, זאת אומרת, אני מאוד אוהב את ליברמן. אבל מי שהולך עם חמאה, אני אצרף שני משפטים, מי שהולך עם חמאה על הראש, שלא יזרוק אבנים בבית של זכוכית. ואני הייתי אומר אחרת. כן. מי שהפך להיות... השותף הבכיר האחרון של יזבק, של היבה יזבק, איך ידעתי? שלא יטיף לנו מוסר בשום דבר ובשום עניין. אבל הוא לא שואל אותך. זה נכון, זה נכון. אני רק אומר, לאט לך, ליברמן. רגע, לליברמן לא היה גם קבינט קורונה, הוא לא הקים איפה הקבינט הזה. אין גבינה. מאז הסגר באירופה כל הקבינטים נעלמו, שלו, של בנט, אין יותר קבינט אזרחי, שמעתם? אתם זוכרים שהיה כל שבוע מתכנס לו קבינט, כותרות, אין כלום, נעלמו. מה קרה? יש סגר באירופה, הקבינט בישראל האזרחי לא תופס. הקבינט האזרחי באמת, אתה ראית, אחד הסרטונים הכי מבריקים שיצאו מתחת ידיו של נתניהו, של הליכוד, זה היה הסרטון לראות את בנט נובח, אחריו מחרה מחזיק לפיד, שמי שאומר שיש סגר שני באירופה, הוא שקרן, הוא משקר, זה שקר, זה לא היה, זה לא יהיה לעולם, אין סגר שני, זה שקר של נתניהו. וכל המוסיף גורע. וכל המוסיף גורע. עכשיו אני רוצה לצטט לכם רגע, שולחים לי את זה עכשיו, אני לא ראיתי את זה היום, אני מודה שאני לא עוקב אחרי ההזיות האלה. שוברים שתיקה. לא שחשבתי שאני כל כך אזכיר אותם אצלי, אבל הם כן מפרסמים רשומה. רשומה. פונים לביידן? כן. לא, הם כותבים ככה, כמו המוני ישראלים אחרים, גם אותנו שמח הניצחון של ג'ו ביידן על דונלד טראמפ, זו לא שמחה לידם של המתנגדים הפוליטיים שלנו שראו בטראמפ משיח בן דוד, אלא שמחה אמיתית של מחנה פוליטי שיודע להבחין בין טוב לנתניהו, לטוב לישראל. יש להם עוד איזה... זה, אני אגיד לכם, לפני שתדברו בעניין, אתם יודעים למה הפוסטים האלה יוצאים לאור? למה הרשומות האלה מתפרסמות? למה? כי עוד לא הוצאנו את הארגון הזוי הזה מהחוק. לא, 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 לא. וזאת הבעיה. שלום, לא, ארגונים לא, האלה לא, שמקבלים לא, כספים, לא, ומסיתים לא, נגד חיילי צהל, היו צריכים לעוף פה מהחוק. חוקים וזו אותה בעיה של הדגים שיושבים בכנסת, ולא עושים שום דבר. תעשה חוקים על העברות כספים לעמותות, כמו שיש בכל מיני מקומות בעולם. על זה אני מדבר. לא להוציא אותם מחוץ לחוק, זה צעד קיצוני. לא קיצוני, מי שמדבר על חיילי צהל צריך לעוף מהמדינה. לא לתת מהחוק, אנחנו פשוט חננו. אתה במניאזיה. לגבי שוברים שתיקה צריך להסביר לחזור ולהזכיר לצופים שלנו את הדבר הבא. שוברים שתיקה, יחד עם עוד שני ארגונים, הם שלושת הארגונים היחידים שמקבלים מימון ישיר מהאויב הערבי. קרנות ערביות ברמאללה. מממנות אותם באופן ישיר ונתנו להם מענק מיוחד לאור השירות שלהם את האויב הערבי בצוק איתן. הם עומדים מאחורי, בזמנו, 80% מדוח גולדסטון, בכל הקשור לשקרים שהם הבסיס לדוח של גולדסטון. זה גייס חמישי פוליטי מובהק, שקיים בזכות רוחו של אהרון ברק, שממשיכה לרחף על פני בית המשפט העליון. זה כל אחד ואחד מהצופים... גולדשטיין הוא גם יהודי אשכנזי, נכון? גולדסטון. מה שפתחנו, כן, גולדשטיין, כן, אני אקרא לו גולדשטיין. כן, נכון. כן, מה שפתחתי את השידור. רגע, והוא בעברו רוצח עם גלימה. הוא היה שופט בתקופת האפרטהייד. האפרטהייד, מה אתה אומר? ודן למוות כושים. מה, אפרו-אפריקאים. דן למוות כושים. לא, לא, כושים זה מילה שאסור להגיד היום. סליחה, נפלטתי. כושים זה מילה מהתורה. בסדר, עדיין. ואני לא אתן... אני לא אתן לרפש השמאלני לצנזר את התורה ולהפוך מילה בתורה למילה משוקצת. בשום פנים ואופן. בתורה כוש זה סודן הרי. בתורה כתוב במפורש שאשתו של משה הייתה אישה
כושית. לא אפרו-אמריקאית ולא אפרו-טורקית ולא אפרו שום דבר. היה לו טעם טוב? היה לו טעם טוב? אישה כושית. אישה כושית. ושום רפס שמאלני לא יוציא... תגיד לי, בואו מצטט מהתורה, מה לעצור? אני, בסדר, לא. כל מה שהוא אומר, אני הולך איתו ביחד. אני לא מפריע. וכולם יכולים לקפוץ. אני לא מפריע לי. תורת ישראל לפני כולם, כולם יכולים לקפוץ. אני לא מפריע לי, אני רק אומר, אני מפחד מהגוי, מהפריץ. אתה מפחד, אני לא מפחד. ממועצת הערוץ השני, מהפרוגרסיבי. אותי הבטיחו שיחקרו 300 פעם, עוד לא הגיעו. שיגיעו. קיימוי רפין קיינם. אפילו נישט מיט ערוץ 2. אני לא מפחד מאף אחד, גם לא מערוץ, גם לא מהתקינים הפוליטיים. אנחנו חוששים רק לא לומר את האמת. נכון. זה הסיפור שלנו. זהו, ומי שלא מתחבר לו, איזה משהו כזה פעם אמרו, יום טוב לו, אני יודע מה? יאללה. תורת ישראל הקדושה, היא מלווה אותנו כל החיים. מי מייצג את ליאת בן-ארי? העם הזה חי בזכות התורה הזאת, וכל היתר באמת, זה להבדיל, כי אני לא יכול להגיד את המילה הזאת ליד התורה, אבל כל היתר באמת יכולים לקפוץ, כן. נכון. מה רצית? מי עורך דין של ליאת בן-ארי? אתה, לא? לא, לא, לא. כך אותה גם כן. מה אני מבין בבנייה? אם היא הייתה מבריחה סמים, חס ושלום, הייתי שמח להתרג אותה. נראה לי שאם היא הייתה מבינה בבנייה, היא לא הייתה עושה עבירות. מה אתה מבין? גם היא לא מבינה. או שהיא מבינה יותר מדי איך לתחמן את המערכת. חבורת תחמנים יושבת לה שם במערכת המשפט בישראל. מנהלים אותנו. כל פעם, אתה מזכיר לי את זה, זה מעצבנתי מחדש. אמינו לי, זה מעצבנתי הרבה יותר מאשר ביידן וכל הסיפור הזה. כי הבעיה היא כאן. הבעיה היא כאן, רק כאן. אנחנו מסתכלים, ביידן, הבעיה היא כאן. הבעיה היא כאן, שמנהלים אותנו אנשים שקרנים, ומסתירים חומרים, ועבריינים. יש שם עבריינים, לא הורשעו, אבל כאלה שהיו צריכים להיות מורשעים ולהפוך לעבריינים. צריך לומר את האמת. בוא נחזור לארצות הברית. יש בכל זאת נקודת אור גדולה. מעבר לעניין שכרגיל, הסקר שקר טעה שוב לחלוטין בבחירות באמריקה, שהיו ממש בחירות צמודות, ממש צמודות. בסוף ביידן ניצח, אבל בניגוד מוחלט לכל תחזיות הסקר שקר. אבל התחזיות סקר שקר לא רק אמרו שההפרש בארצות הברית כולה יהיה בין 7-11%. הם אמרו גם שהמפלה של טראמפ תהיה כל כך קשה שהוא יגרור איתו למטה את הרפובליקאים בשני בתי הקונגרס. דבר שלא קרה. הם יפסידו את הרוב בסנאט, והפער בין הדמוקרטים לבינם יגדל לטובת הדמוקרטים. מה קרה בפועל? עד עכשיו זכו הרפובליקאים בשבעה מושבים שהם לקחו מהדמוקרטים, כלומר צמצמו ב-14 מ-34, כלומר ל-20, ועוד יש מרוצים שצריך להכריע בהם, כלומר צמצמו כמעט בחצי לבריאות. את הרוב תודה. של הדמוקרטים בבית התחתון, ו-99% שמרו על הרוב שלהם בסנאט. עכשיו, למה זה נקודת אור משמעותית, במיוחד הקטע עם הסנאט? משום שרוב רפובליקאי בסנאט מטרפד כל יכולת של ביידן לבצע את התוכנית השמאלנית קיצונית הפנאטית שלו בענייני פנים בארצות הברית, אחד, שתיים, זה גם מטרפד כל אפשרות שלו לעשות קבינט שמאלני קיצוני עם סוזן רייס, עם אליזבט וורן, עם ברני סנדרס, עם כל שונאי ישראל. עוד יהודי אשכנזי. עוד, נכון. נכון, כן. נכון, שונאי ישראל מובהק. כן. גדול שונאי ישראל בארצות הברית זה ברני סנדרס, היהודון, שונא עמו ושונא מולדתו העתיקה שמייחל לחורבנה. אני מתנחם במשהו אחד. ועד היום הוא מדבר אנגלית במבטא ברוקלין, ברוקלין, כלומר כן. במבטא יידיש. במבטא עד יידיש. היום. תראה, עד היום. אני, מהבית. תראה, טראמפ, הרי מי שנגדו שם, זה לכאורה השמאל, והשמאל התעלם מזה, שם גם, שהוא הביא את השלום עם האמירויות וכל המדינות האחרות, ויותר מזה, שהוא הקטין את ההתערבות האמריקאית ואת השליחה של הכוחות האמריקאים ואת מספר החללים האמריקאים, מבלי להפסיד את האינטרסים של האמריקאים. אבל כל זה לא מעניין אותם בכלל. מה זה מעניין אותם? זה כמו שלא מעניין. להפך, הרי... להפך. העובדה שהוא עשה את כל אלה, פלוס העביר את השגרירות האמריקאית לירושלים. פלוס הביא הרבה מקומות עבודה בארצות הברית, כן. תראה, קודם כל יש עוד תחזית, שלחלוטין
הסקר שקר באמריקה פספס, והיא, טראמפ, לכל אורך הנשיאות שלו, עניין אותו דבר אחד בלבד, לשמור על הגרעין הקשה של תומכיו. שקר מוחלט. הוא הגדיל בשליש את מספר התומכים ההיספנים שלו, והגדיל פחות או יותר באותו אחוז את מספר התומכים הקושים שלו. כלומר, הוא פרץ למקומות שהרפובליקנים לא חלמו להגיע אליהם זה 50 מצטט שנה. מצטט את התורה, זה בסדר, מותר לצטט את התורה. זה לא הכוונות של מה שגזענות ועלבות, אלא... אין גדולה כתורה. מצטט את התורה, אם מישהו רוצה, שיתבע את התורה בבית המשפט, לא? ונדטור... הפסוקו קלה, הפסוקה, איך אומרים? הפסוקה. הפסוקה, יאללה, זורם, הפסוקה. בתיאטרון יידיש אומרים אונטר פישן. אונטר פישן. טוב, נו, זה עכשיו לא מתאים. הפסוקה, וכבר חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, חצי תוכנית כבר מאחורינו, איך הזמן פה אף? יותר מהר מהבחירות בארצות הברית. הכל פה... טוב, זה לא כל כך קשה. כותבת כאן יוכבד לגבי הוועדה לבחירת שופטים. אמרה אסנת מרק אצלכם, היא מתכוונת לתוכנית הסיפור המרכזי, הייתה כאן אצלנו, אמרה שהכל קומבינה שם. זה נכון, תראה. זו ועדה שאחד הוועדות, אם לא הוועדה הכי חשובה שפועלת במדינה. הוועדה למינוי שופטים. בלי צל שספק. ככל הנראה, הוועדה החשובה במדינה. עכשיו, בדמוקרטיה, הדבר החשוב ביותר זה שקיפות. הציבור כולו צריך לדעת מה קורה שם. עכשיו, הוועדה הכי בלתי שקופה, הכי בלתי שקופה במדינה, זה הוועדה למינוי שופטים. שופטים רבים מתמנים שם בשיטת חבר מביא חבר של שופטי בית המשפט העליון. ככה אהרון ברק יצר רוב של שופטים שנמצאים כולם קילומטרים שמאלה מהמרכז, וככה הופשרה ההיווצרות של הדיקטטורה של בגץ. הכל במחשכים, הכל בלי שמישהו יודע מה קורה, איך קורה, למה קורה ומתי קורה, וחייבים לפרסם את הפרוטוקולים של הוועדה הזאת. הציבור חייב לדעת את השיקולים, את ההתבטאויות, את הבעד ואת הנגד לגבי כל שופט. שהמלצרים יפרסמו קודם את הפרוטוקולים של הבחירות. זה גם חשוב. אנחנו חוזרים לליכוד אתר, שחס ושלום לא יעשו פה הצבעה של מעטפות. סליחה שהתקטעתי אותך, יורם. לא, לא, זה בסדר גמור. אני גם אמשיך. אם הזכרת את מלצר, הוא עמד על הרגליים האחוריות, וגם פרסם דבר שלדעתי הוא לא כל כך נכון עובדתית אפילו, שלצלם בקלפי ללא היתר וללא הסמכה, זה עבירה פלילית כדי להרתיע חלילה ועדת, נציג ועדת קלפי של הליכוד, לצלם מה שקורה כדי להוכיח זיופי קולות. ברור, כי למה? ומדובר ב-99% בקלפיות ערביות. למה? תחת המחשבה שאם יבוא ערבי ויצלמו אותו שהוא בוחר, אז השב"כ יחסל אותו למחרת. זאת אומרת, איזה רעיון עיוובים זה היה. אנחנו חיים במדינה שלא מפרסמים את הפרוטוקולים של הקורונה, ניחא, לא מפרסמים את הפרוטוקולים של ועדת הבחירות. עכשיו רוצים להצביע פה במעטפות. אני אומר משהו כזה, לא מעטפות, כן מצלמות, מה שיותר שקיפות, נקודה זאת. דרך אגב, מה שראיתי היום, שיש, הוגשה ממש, מתוגש השבוע, הצעת חוק מפורשת, למצלמות נכון. שיתעדו כל פעולה של ועדת הקלפי מהרגע שהקלפי נפתחת עד הרגע, לא שהיא נסגרת, שמסיימים לספור את הקולות שלה. ואני אגיד שוב, מי שלא רוצה מצלמות זה זה שמפחד רוצה זיופים. זה זה שמפחד שיצלמו אותו במעשה עוולה. אני אגיד שוב, לו היו מצלמות בכל מקום לפני 35 שנה, אני לא הייתי מוציא אוויר מהמכונית של עורך דין גדי זילברברג, הסטודנט למשפטים, שופט כדורסל. אני כבר התוודעתי על זה, יש התיישנות. מודה ועוזב, ירוחם וירוחם וירוחם. התנצלתי בפניו. אם היו מצלמות, לא הייתי עושה את זה. זה נכון. אז מי מתנגד למצלמות? יפה. אתה, אני חושב שאתה צריך להזמין אותך לדיון בעניין המצלמות. אני אדגיד את זה. האלה. אני גם אגיד להם את זה. טוב, כותב לנו כאן גיל, בנט לא יעבור את אחוז החסימה, אני לא חושב שזה נכון, ואני גם...
ואני חושב שגם, אני חושב שגם הליכודניקים שמייחלים לזה לא מבינים את המפה הפוליטית, כי בלי מפלגת ימין נוספת אין גוש. זה נכון, זה נכון, אבל האמירה הזאת היא לא מופרכת לחלוטין. הכיצד? כאשר קמה מפלגת הימין החדש, זוכרים שהיה דבר כזה? בשבועיים, שלושה חודש הראשונים, הם קיבלו 14, 15, 16 מושבים בכנסת, ובסוף לא עברו את אחוז החסימה, ובגלל זה היה מועד ב' ומועד ג' ועוד מעט יהיה מועד ד'. רק בגלל ימינה, הימין החדש, סליחה, שלא עבר את אחוז החסימה בבחירות מועד א'. צריך לומר שאם אז ראש הממשלה בנימין נתניהו והליכוד היו עושים הסכם עם כחול לבן, בנט, אילת שקד, לרגע זה לא היו חברי כנסת בכלל. זה נכון, אבל אני אומר שוב, לכן, כבר הוכח שגם כשהסקר שקר נותן להם 14, 15, 16, עוד לא בטוח שיעברו את אחוז החסימה. עכשיו תראה, נניח שהיום מוכרזות בחירות. מה הולך לקרות? השמאל יתנפל על ימינה ויאמר, אלה גונבים מאיתנו קולות בשביל לתת אותם לנתניהו. הליכוד יתנפל על ימינה ויגיד, אלה לוקחים מאיתנו קולות בשביל ללכת לקואליציה עם השמאל. כי הם לא אמרו, הם לא הציעו שלא ילכו. רגע, התוצאה תהיה הוודאית. מ-20, 23, 24, זה יצטמצם מהר מאוד ל-6-7. ואז כשזה 6-7, מתחילה סכנה שלא תעבור את אחוז החסימה. אני לא אומר שהם לא יעברו את אחוז החסימה. אני לא אומר את זה. אבל ברגע שאתה יורד, למשל גנץ. גנץ היום, גם לפי הסקר שקר, מקבל 8-9. אני אומר שאם היום יש בחירות, הוא יכול לא לעבור את אחוז החסימה. אני אומר לא, גם הוא... למה? כי איזה טעם יש למפלגה כזאת עם 8-9? אז יורם, אנשים יבואו ויגידו, בוא נצביע למשהו אחר. גם ימינה וגם כחול לבן יעברו את אחוז החסימה. אם אני צריך לומר על מפלגה, דרך אגב, שלא תעבור את אחוז החסימה, אז יכול להיות שזה תהיה הפעם הראשונה שמפלגת העבודה תימחק. לא, היא לא תרוץ לבד. הם כבר אמרו שהם לא ירוצו לבד. הם יודעים שהם לא יעברו את אחוז החסימה. ותדע לך, עד כמה הביקורת הבוטה שיש לי כלפי התנועה הזאת, מי ראשית יבסדה, זה יהיה קצת עצוב, יורם, נכון? לא. זה הניצחון האידיאולוגי הכי מפואר של תנועת ז'בוטינסקי על מה שהיה פעם נקרא תנועת העבודה. אבל עדיין. לא, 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 לא. אין רחמים, אה? שום דמעה. רחובניש קין רחמונס. קין רחמונס, אין לו שום רחמים. אין בלבי שום רחמים. קצת... שום דבר. קצת חמלה יהודית, יורם, כלום. אני זוכר איך הם הגיעו לשלטון, בשנת תף ריש צדי גימל. ניסיון לרצח של שלושה יהודים יקרים, בשיתוף פעולה עם רוצחים עם גלימה, ערבים ואנגלים. הלא היא פרשת ארלוזורוב, בוודאי. ככה הם הגיעו לשלטון. בוודאי. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו שיקרה, לטעמי. דיברנו על זה גם בסיפור המרכזי. תשמע, ביידן מן הסתם נשיא ארצות הברית, בוא נגיד, לא עובר בית משפט, כל הסיפור, מה שצפוי להיות כזה. נתניהו ילדס גם אותו, אל תדע. לא, לא, בסדר, זה לא העניין, זה לא העניין. דרך אגב, אני זוכר גם הרבה קשרים טובים בין שרה נתניהו לג'יל, לג'לה ורעייתו. כבר התחלתם, מה? לא, יש, אנחנו מכירים, זה לא משהו, תשמע, זה לא אויבים, חבר'ה, עשו את זה כאויבים, כאילו איזה אויב בא. ברור, רגע, רגע, רגע. תפיסת השונה, רגע. כן. אצל אובמה עברנו את זה, נעבור גם את ביידן. זה לא העניין. אבל הממשל בארצות הברית ברור שיעדיף שלא נתניהו, נגדה של ביידן, יעדיף שלא נתניהו יהיה כאן ראש ממשלה. זה נכון. אותו דבר בוודאי לגבי בנט, סמוטריץ' וחבריהם. והתפיסה הזאת היא זה מה שילקד ויאחד חזרה את גוש הימין. ככה אני רואה את זה, כי אין ברירה, הם ירצו שמאל וזה ימין. הרי מה נותר הרי בבחירות הקרובות לימינה? חוץ מריבונות, ריבונות, ריבונות. כלום. הסיפור של הקורונה קרס, קרס, כי אם אמרו, לא יהיה סגר, לא תזד, נקרס, נשאר ריבונות. וזה ברור שיחזרו עכשיו לריבונות, הרי לא עשית עם זה עם טראפ, עכשיו כבר לא יהיה. המירה כזאת, ביידן, פרוק, ישר הקרניים יוצאות לו מהראש. זה מאחד את הימין. ואני רואה, כשאני מסתכל לטווח הארוך, בחירתו של ביידן אמנם פחות טובה לישראל הנוכחית, טובה לבחירות של הימין. כך אני רואה את זה. קודם כל, אני לא פוסל את העניין, אבל... פעם אחת תגיד שאתה זורם, נכון, צודק. רגע, כן, בסדר, בסדר. לא, אני אגיד לך למה. בתורתנו הקדושה, כתוב צודק. לא, אני אגיד לך למה. זה אתה מלחם את עצמך, בגלל זאת. כי אתה אחד את השני נושאים, שלגבי אחד מהם,
שזה יכול לאחד את הימין, אני מסכים. אבל אתה ממעיט בתרעלה שמסתתרת מאחורי המילה ביידן. וזאת מהסיבה כדלקמן. ביידן היה האיש מספר 2 בממשל הכי עוין שהיה למדינת ישראל ולתנועה הציונית מאז הקמתה עד היום, של הצורר אובמה. המספר 2 בממשל הארור שלו היה ביידן. ביידן היה פה כמה חודשים אחרי שאובמה נבחר. כשהוא היה פה, אושרה תוכנית לבניית 2,000 דירות באחד השכונות של ירושלים שמעבר לקו הירוק, זיכרונו לכללה. אתה יודע איך הוא השתולל פה? זה תקיעת סכין בגב ארצות הברית, כך הוא אמר. אתה רק מחזק בגב הידידות. לא, לא, מה שאני אומר לך, אל תפחית במידת הסכנה הנוראה שבאיש הזה, מספר 2 של המפלצת של הצורר אובמה. ועדיין אני אומר, זה בדיוק מה שיחזק את הימין. זה עניין אחר. זה העניין. זה עניין אחר. אני מסתכל פה על מה קורה. כי... אני אהיה איך הקודמים. אני רוצה לסרות קודם כל מה קורה אצלי בארץ. לא, לא, לא. כי רק מי... מה, שבתל, גם בתקופת טראמפ לא בנינו ביהודה ושומרון. לא נכון. במספרים... חבר'ה, במספרים... תרימו את יוסי דגן על הקו, בבקשה. במספרים, תקשיב טוב. אותה בנייה שהייתה בתקופת טראמפ... לא, מה צריך לבנות שם, עזוב. בתקופה של אובמה. אותם מספרים. שלא ימציאו לכם סיפורים. לא, בנינו עשרות אלפי יחידות דיור. אתה יודע, זה משגע אותי שאומרים 3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון. בקריית אתא יש 15,000. שהיא ככה מול השומרון. מה זה 3,000? מה זה 4,000? זה אפילו לא לג, לג, לרס, למישהו אין שם איפה לגור, מישהו זאת בכלל, הכל בסדר. 4,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון, פירושם 20,000 תושבים חדשים. 20,000. יותר ביחידת דיור. במינימום, במינימום. יותר, יותר. 20,000 מתיישבים חדשים. כן. אין משפחה דתית. גורנישט מתגורנישט, כמו שאתה אומר, זה כלום. אין משפחה. זה כלום. אדוני, זה... הם ישנים באוהל, יש מישהו שרוצה לגור ביהודה ושומרון ולא גר, הכל בסדר, די. זה 4% מסך האוכלוסייה היהודית ביהודה ושומרון. כן, טוב, מנסים להשיג את יוסי דגן, תשמעו את הנתונים, אני מכיר את הנתונים, אני עוקב אחרי יהודה ושומרון באופן קבוע, ובאמת, עכשיו הוא שר קצת ביצער, הוא שר זה מצוין, אני לא אומר שלא, אבל זה כסף קטן. לעומת גודל השומרון, האפשרויות והדברים שרצינו שיקרו בארבע שנים, עכשיו למה אני לוקח את זה? אני לוקח את זה שלא היה בתקופת טראמפ, לא יהיה גם בתקופת ביידן, בסדר. מה שכן אהבתי, את התיאוריה שלך, בדקה שנותרה לנו, שפתל דקה, שים לב דקה, פעם נשאר בדקה שנותרה, מה שסיפר, שדיברת הייתי ככה מה שקרה לזה, חדר ההלבשה לפני התוכנית, על האפשרות בבחירות הבאות, הפעם טראמפ. כן. אנשים אז... לא לוקחים את זה בחשבון. היה בארצות הברית נשיא אחד, קליבלנד גרובנר. באיזה שנה? 1885. מזל שלא אמר תפשין. זה מה שרציתי, כן. תפקוף ממהי. הוא ידע שזה תפקוף ממהי. הוא ידע. הוא ידע, כן. סליחה, תף ריש ממהי. תף ריש ממהי, כן. תף ריש ממהי. עד תף ריש ממתת, 1889. הפסיד בבחירות הללו בשנת תף ריש ממתת. וחזר. חזר 4 שנים אחר כך. ל8 שנים? ניצח בבחירות, לא. ל4 שנים נוספות. ועוד פעם, הפסיד בפחירות. אני חותם על זה עכשיו. זה הייתה, עכשיו, טראמפ בעוד 4 שנים יהיה בגיל של ביידן היום. נכון. אף תחתום, אחד תחתום, לא יוכל להגיד לו. חותם על זה עכשיו. תחתום, רגע. תחתום. חותם על זה עכשיו. אני רציתי לכתוב לדונלד טראמפ. אפשר להראות את החתימה שלך בציבור? כן, בוודאי. מכתב התנצלות בשם יהדות אשכנז. אני מתנצל, אדוני. רואים חתימתו של... מתנצל, אדוני. כבר ראית על מה חתמת? כן. על הציוץ של ליברמן. אה, של ליברמן, כן. טראמפ. זה נשמע מצוין. זה כמו ערבות בנקאית, עשינו לך מאחורי הגב. גם אם בסופו של יום, וזה רוב הסיכויים שזה הולך לקרות, יפסיד בבחירות, לא יורד מהבמה. ושפטל בסופו של יום, שאומרים לו רק דקה, זה 10 דקות, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. אוהב אותך, מה אני אעשה? הפסקה. הפסקה, הפסקה. חזרנו, החלק האחרון של התוכנית. מאז הבחירות בארצות הברית, נהייתי פריק של פוקס ניוז, כל הזמן. חדשות השועל. חדשות השועל. הנה, בבקשה, חדשות השועל. כמו איך אתה אומר הסקר של זה? שועל, גמל שועל? גמל שועל. קמיל פוקס. קמיל פוקס, גמל שועל. היי, שפטל, שפטל, מאיפה המציאו אותך? אין דברים כאלה. תראו, חוויה לנסוע איתו הביתה בדרך, זה... אתה מספר לי? כן, חגיגה. איתך גם חוויה לנסוע. שאני בת זוגי בכלל
נחשפת לנסיעות. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. טוב, בואו גם נחזור לשומרון, כי יש פה שאלה מעיינת, אבל לפני זה גבריאל אוחנה כותב לנו, מה הוא כותב לנו? תראו מה עשו למיקי זוהר. האמת שמיקי זוהר היה אצלנו כאן באולפן, בסיפור המרכזי בסוף השבוע, והוא היה, איך נאמר, כבוי, מפוחד. כל מילה שאני אומר איתי... מה אתה אומר? אמיתי לגמרי, דרך חלש. אני מקבל כמובן. וגם אמר שהוא לא פוסל גם להיפרד מהמקצוע הזה שלו, מרוב לחץ. כן, טוב, ככה. קודם כל, אני מאוד מצטער לשמוע את מה שאתה אומר על איך מיקי זוהר הרגיש לאחר שהוא זומן לחקירה. תראה, אוחנה אחר, אוחנה, שהוא השר לביטחון פנים, אמר את הדבר המבריק הבא, על הזימון של המשטרה, שכאילו הוא אחראי עליה. אין לו שום השפעה על מה שקורה במשטרה. הדבר היחידי שהוא יכול לעשות כשר לביטחון פנים, זה מינויים. חוץ מזה, אין לו שום השפעה הכי קטנה על מה שקורה במשטרה. כלום. המשטרה היא תף פי מוחלט של הפרקליטות, במיוחד בדברים האלה. הוא אמר את הדבר הבא. אנחנו מכירים תביעות דיבה שהן תביעות השתקה. היום... למדנו זימון לחקירה, שזה חקירת השתקה. והוא צודק ב-100%. זימונו של מיקי זוהר לחקירה במשטרה, בחשד לאיומים על מנדלבליט, בגלל מה שהוא אמר, זה טרור חקירתי. זה טרור חקירתי. עכשיו מנדלבליט, בלי בושה, אומר שהוא לא ידע בכלל... על הזימון של מיקי זוהר. זה נעצר אצל נורית ליטמן. הוא קרא על זה בתקשורת. אי אפשר לזמן חבר כנסת לחקירה פלילית, בחשדות לפלילים, בלי אישור. בלי אישור. כן, אבל זה יכולה להיות סמכות, סמכות מועצלת. עזוב. בסדר, אבל באים אליו, הוא אומר, אני בניגוד עניינים, תגידי יד. מה היא לא? בוא נניח שהוא הציל את הסמכות הזאת לאחד המשנים. אז אתה חושב שהמשנה הזה... נו, ברור. יעשה משהו בלי שיהיה. בלי שהוא ישאל את אדון מנדלבליט. שיטה, שיטה. אלא הם תפסו אותו בגרון. במילים אחרות... אני במקום מיקי זוהר הייתי שומר על זכות השתיקה. במילים אחרות... אני לא מכיר בסמכותכם. לא הייתי בא בכלל. יכול להיות גם. במילים אחרות, במילים אחרות... מה יכולים לעשות לו? רגע, אם הוא לא היה במה, היו עושים לו. כלום, אי אפשר לעשות לו כלום. א', אי אפשר לעשות לו כלום. ב', הוא היה כן צריך לבוא, היה כן צריך לבוא ולומר, זוהי חקירת השתקה. פוליטית. זה טרור משפטי חקירתי שמופעל נגדי. אבל מבחינת המערכת המשפטית, זה כשהוא בא, מה זה אומר? זה שהוא בא לא אומר כלום. זה אומר שהוא בחקירה. גם אם הוא לא מגיר. ברור. אבל אם הוא לא היה בא, אז אין חקירה. לא, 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 לא. זה לא העניין, אם הייתה חקירה או לא הייתה חקירה. הוא היה צריך לבוא ולומר שזימונו לחקירה בחשד איום על מנדלבליט הוא טרור חקירתי מהמעלה הראשונה שנועד להרתיע אותו מלמלא את חובתו כחבר כנסת ולקום ולצאת מהחקירה. נכון. זה הכל. בדיוק. זה מה שהיה צריך לעשות. פוליטיזציה של המשפט, זה פשוט מדהים. זה שימוש לרעה הכי בוטה, ברור. הכי קיצוני והכי מביש בכוח המשרה. שימוש לרעה בכוח המשרה זה לכאורה עבירה נגיצה. מובהקת נגיצה. על אחד מסעיפי חוק העונשין, עבירת עוון שעונשה עד שנתיים מאסר. כן, רק שיש אכיפה בררנית, יש כאלה ש... יחטפו בראש על זה, ויש כאלה שיכולים לדבר עד מחר. פשוט לא יאומן כי יסופר, והצהלה, והחגיגה באולפנים, ואיך נוסבאום... כל פעם אתה מתחיל עם האולפנים ונוסבאום... אני כתב ידידי... עזוב אותי מהם, לא תצפה בהם. כתב ידידי עורך הדין פיני פישלר, שהוא במקום מיקי זוהר, היה שואל אותם בחקירה, אין לי שום בעיה, אני מוכן לענות לכם, רק תגידו לי בבקשה מי הגיש את התלונה. למרות שלפי... לא חייבים. לא, ברור שלא חייבים. לא רק שלא חייבים, אבל... אסור. לא, אבל מתי? א', אפשר, לא נכון, אבל אף אחד לא הגיש את התלונה. לא, אבל מגיש תלונה במשטרה הוא חסוי, נכון? לא משנה על מי. באופן עקרוני, לא תמיד, לא תמיד. לא בהכרח. לא בהכרח, לא בהכרח. קודם כל זה תמיד מתגלה. כן. קודם כל זה תמיד מתגלה, או כמעט תמיד מתגלה בשלב משפט. אלא אם כן יש תעודת חיסיון. בהחלט יכול להיות. כן, הוא עד או לא עד, הוא יכול גם... טוב, עוד פעם, הזכרת להם את תעודת חיסיון. הכל מגיע אליהם בסוף. זאת הפחדה, זה הפחדה, זה מסע השתקה, זה לסמן לו, אל תדבר יותר, אחרת אנחנו על הזנב שלך. זאת הדיקטטורה של בגץ בשיא הדרה.
כן, פיני, ראיתי מה שאתה כותב, אתה שולח כמה פעמים, וזה בסדר, וזה אחלה דבר להרים לנו כאן כדי לדבר עליו. הוא מדבר על, כי אנחנו הזכרנו את זה גם כן היום בערב, הוא מדבר על נושא של החברים שונים במועצת יש"ע, ראשי מועצות, שכל הזמן אמרו, טראמפ, טראמפ גרוע לנו, ביבי דן, ריבונות, אין זה. עכשיו קיבלו, לא רוצה להגיד את מה. תראה, לי אין ספק, לי אין ספק, שכל ההתנפלות על תוכנית טראמפ, שכאילו זה תוכנית להקמת מדינה פלשטינית, כשזה תוכנית למניעת הקמתה של מדינה פלשטינית, אין לי ספק שבשוליים, אני לא אומר שזה הדבר המרכזי, בשוליים זה יצבן אותו, זה הרגיז אותו, וזה תרם לכך שהוא הלך למסלול של שלום עם המפרציות ומדינות ערב נוספות, ולא על הסיפוח. הוא אמר, אם זה מה שאני... הסיפוח, אם זה, זה מה שאני מקבל. כן, אם זה מה שאומרים עליי אלה שאני רוצה לעשות אותם תחת ריבונות ישראלית, אם זה מה שאני מקבל מהם, שמעלילים עליי שאני הולך למדינה פלשטינית, כן? בינו לבינו, הוא אמר, אז אני נלך למסלול אחר. ומה הם יגידו עכשיו? ביידן, ראשי מועצת יש"ע, שכל כך היה לרע להם, רע מאוד עם טראמפ. אותו טראמפ שהביא רק לפני שבועיים, היה טקס באריאל, עם שיתוף פעולה מדעי, זאת הייתה הפעם האחרונה בארבע שנים הקרובות שנראה דגל ארצות הברית בשומרון. הם מעדיפים את אובמה או את ביידן, גם חלקם אומרים את זה, שהם כאילו לכאורה כל כך קיצוניים נגדנו, ששום הסכם לא יכול להתממש. והם מפחדים מהמתינות של נתניהו וטראמפ. זאת אומרת, אתה אומר, הם מעדיפים את הקיצוני שלא יהיה שום דבר ולא הסכם המאה. בדיוק, בדיוק. גם גרסה מעניינת. זה ידידנו המשותף ברוך. אני מסכים איתך. ידידנו המשותף ברוך מרזל אמר לי את זה השבוע. הוא אמר לי שהוא אוהב את טראמפ, אבל הקדוש ברוך הוא שולח אנשים כמו אובמה בשביל לעזור לנו. זו הייתה תפיסת עולם. מרגיע קצת. קצת מרגיע. זאת הסיבה... עכשיו אני חייב לשאול אתכם. רגע, רק שנייה. זאת בדיוק, האמירה הזאת שלו, זאת בדיוק הסיבה מדוע בבחירות האחרונות מפלגתו קיבלה 18,000 קולות. עכשיו נזכרתי, ויש לי את זה כאן מהתוכנית הקודמת, כי שמורה לי התגובה, הזכרתם לי את זה, אמרתם ברוך מרזל, מה נזכרתי? היה שרה, חברון וזה, נכון? עכשיו תשמע, ראיתם אתמול את העצרת לרבין? לא ראית, אבל הייתה עצרת בחיכר רבין, אלפים הגיעו, אמנים, הכל. 2,000 איש, גג. מה זה משנה כמה? גם 10,000 או 100,000, זה לא משנה כרגע. אני מדבר על העובדה... זה שבוע? אני מדבר על העובדה שזו עבירה על החוק. מותר להתכנס רק בהפגנה. נקודה. הבנתי. פניתי למשטרת ישראל, כי כל הדגים בליכוד ובימין הכל אלה הרי לא ידברו, הם רק שומעים רבין, הם קופצים כמו לא יודע מה. מה אמרו? במשטרת ישראל עונים לי את הדבר הבא, שימו לב. איך כן אוירה, או איך אתה רוצה להגיד את זה? מה אומרים? הופ קיינם אוירה, אין פחד. מה זה אומר? אין לי פחד, כן. אין לי פחד, לא, זה לא קשור לזה. הופ קיינם אוירה. זה לא קשור לזה. אבל שימו לב לתגובת המשטרה. משטרת ישראל נערכה אמש לעצרת המוגדרת כאירוע חופש ביטוי. ולפיכך אינו מוגבל בכמות המשתתפים בו. אתם מבינים את הישראבלוף הזה? לא, אבל לא. תקשיב, אם זה צריך לשמור ולמסגר. למה? כי אמור מעתה, כל שנה, העצרת של רבין, הפגנה. הפגנת שמאל, הנה, אישור משטרתי. לא. כתוב. רגע, רגע, חופש רגע, ביטוי? רגע. למה, אני לא יכול לעשות חופש ביטוי עכשיו בחיי שרה לא. בחברון? רגע. מה זה אם לא הפגנה? מה זה, אפטר? רגע, הפגנה? רגע, רגע. קודם כל, מי היום אסור להיכנס לקריית ארבע? מי היום כבר לאף אדם שלא גר בקריית ארבע או חברון? מה אתה אומר? כדי למנוע אנשים מלבוא לשבש חיי סורי. זה אחד. שתיים, אני אומר כל הזמן, בעניינים האלה זה לא הוגן להתנפל אך ורק על המשטרה. המשטרה בעניין הזה זה תף פי של הפרקליטות. אז אל תמכרו לנו בלופים, לא תגובות של בלופים, חופש הביטוי. עכשיו ביקשנו מהמשטרה, תראו לנו את הניירת. יש אישור הפגנה שכתוב חופש הביטוי, מה ענו לנו? חסוי. לא, חופש איזה? חופש מידע. חופש מידע. תמתינו, תגישו. תגישו בקשה לפי חופש המידע. תגישו, נגיע לעצרת הבאה, נראה מה קורה. כן. חבר'ה, זה, אתם יודעים מה, אנחנו בימין פריירים. הרי אני הרי נגד כל ההתקהלויות, ואני מאלה שמעדיפים לשמור על חוקים והכל וזה. אבל אני מצפה מהימין שיודיע למשטרת ישראל ולכל האלפים שרוצים להגיע לשבת חיי שרה, חופש הביטוי. חופש הביטוי, אנחנו עושים הפגנה באותה צורה, מפגינים את אהבתנו לקדוש ברוך הוא, ובאים לשם. ולחברון. ברור. וליישוב היהודי בחברון. ברור.
זה נכון. ולחיילי צהל. אלא מה? שגם נמצאים שם. הועיל והפרקליטות מתאבת את היישוב היהודי בחברון באותה מידה שהרשות הפלשטינית מתאבת אותו, לכן זה לעולם שום אירוע יהודי בחברון לא יוגדר כאירוע חופש הביטוי. טוב, גלציו עודד כותב, אולפן הפתוח חצות וחצי, תנו לנו חצי שעה קמצנים עם סימני קריאה, הוא כותב. מה יש לכם לחפש בבית? שעה ממש. בלילה צעיר לימיינים הנשופים במשפחת דורסי הלילה. תודה רבה. איך קוראים לו? מה שמו? גלציו עודד, זה נשמע כמו גולציו. תודה רבה לגלציו, ואנחנו נשארים פה עד שתיים. עד שתיים נשארים. עד שתיים? כן. סגור עד שתיים. אנחנו בשתיים מסוגרים את השיעור, אבל אתם שידורו, ואנחנו נשארים עד שתיים. בואו נסיים עם שאלתה של ספיר היקרה, שהיא מדגישה שהיא גרה בנתניה. היא כותבת, גנץ שקט בימים האחרונים. מה זה משנה? הוא דווקא יצא בסדר, הוא לא בירך. היום הוא בירך את קמילה, במקום קמילה. כן, אתה יודע למה? הוא ראש הממשלה החליפי, והיא סגנית הנשיא. כן. לא נבחר עדיין. כן. אז לכן זה מקביל, אז לכן הוא ביקר, הוא... אתה יודע את מי הוא בירך? את הבכרה. מה זה בכרה? אשתו של הגמל. תמשיכו. כן, הכל בסדר. תגיד משהו, נו. מה יש לי? אשתו של הגמל, קמלה. היא בטח עובדת בפוקס. דרך אגב, היא נשואה ליהודי. אני אמרת כן. לא אמרת? לא אמרתי את זה היום, כן. סואלי יהודי. כן, אשכנזי כמובן. איזה כיף איתכם, איזה כיף איתכם. שפטל כועס עליו שהוא לא גייר אותה. טוב, אני לא אקרא את אל אחד. הוא לא מודה לה שהיא התחתנה עם יהודי. הוא כועס על היהודי שהוא לא גייר את אשתו. שהתחתן עם שיקשה. ברור. וואי, עכשיו אני רואה ככה, כשאני מוריד את הראש, אני רואה בדילי בפייסבוק, ספר הפנים, בסדר. עכשיו תראה, עשה לי הרצאה כל הדרך. רשומה בספר הפנים. אני רואה זה כרוחת קרחת. כן. אין מספיק כיפור. אין פה מספיק כיפור. לא נורא, עכשיו אתה נזכר בזה. לא מסוכן, לא מסוכן. טוב, בדקה שנותרה לנו, הערכות, מה יקרה ככה בגדול, בימים הקרובים הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, משפיע עלינו, לא משפיע עלינו, תן איזה משפט סיכום. אני חושב שסיכויי הבחירות בקיץ, לא לפני כן, בקיץ הקרוב, הולכים וגדלים, תקציב לא יהיה, הוא לא יהיה עד מרץ. זה בעייתי שאין תקציב שנתיים, יורא. אם עד מרץ, עוד יותר בעייתי שגנץ יהיה ראש ממשלה. זה כן, ברור. עוד יותר בעייתי שגנץ יהיה ראש ממשלה. טוב, זהו, חברים, לפי גמל שואל, הגיע הזמן שנסיים את התוכנית. ארי שם. קח אותי לפתח תקווה. אוהב אותך, לוקח אותך, תהל בארץ ישראל. אם היינו ממשיכים עוד חצי שעה, היינו מגיעים שלוש. שפטל, תודה רבה גם לך, ביום ביידן, כחול. לילה טוב. כן. לילה טוב, אגיחת נחת. אגית נחת. אגית נחת, וכל מה שאתם רוצים. סליחה מיהדות אשכנז. לילה טוב, אלליקה, אלליקה. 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 סולומון מולי. אלליקה. להתראות. אוהב אתכם, אין כמוכם. ייפגש פה גם מחר, אבל יש עוד תוכניות, המשך צפייה מענה, לילה טוב.